היי נועם, מה העניינים? עוד קליפ שעבדנו עליו. בעצם פה אתה עומד לבד, אנחנו נסתכל על הסרב שלך, נראה קצת שינויים טובים שעשית, עוד כמה דברים שאפשר לשפר. בוא נתחיל. בזמן האחרון עבדנו בעצם על הכניסה של רגל ימין שלך בטרופי פוזישן, שאנחנו כבר נגיע אליו. בחלק הזה. אז כבר אנחנו רואים יפה מאוד, רגל שלך, רגל ימין פה, ממש נכנסת יפה, הכל עומד נכון רגל מול רגל, אתה עומד ישר, ידיים ישרות למעלה, מצוין. מפה זה קצת מתחיל להתרשל, שרגל ימין שלך פה בורחת, ומתחיל לעלות, בום. עוד קצת, עוד פעם. בואו נראה את זה. מגיע יפה, עומד נכון, הגב שלך הרבה יותר ישר מקודם. רגל ימין עדיין בורחת, זריקה טובה יחסית, זה עדיין מצד ימין שלך, שזה מעולה. פגישה, בום. בואו נראה עוד סרב אחד. עכשיו אני רוצה שנסתכל קצת על הקפיצה שלך באוויר, שאתה פוגש את הכדור. פה. אתה על קצה אצבעות, אפשר עוד איזה סנטימטר, שניים, להיות באוויר, זה נורא יעזור. בואו נעשה עוד סרב אחד לראות. בואו נראה איפה אתה באוויר. קצה האצבעות עדיין לא מספיק באוויר. יאללה, נתראה באימון.